זה הייתה בקשה פקידי הערות לכרות עץ אורן אחד וחמישה ברושים. אז הלכתי לבדוק עם עוד פעיל ונשר בנושא עצים. התחלנו לראות מה כאן קורה. אז יש כאן באמת ברוש אחד יבש. האורן נראה בסדר, אפשר להציל אותו. עץ ברוש יבש. וכאן ביקשו, הסימנים האלה אני סימנתי במסגרת הבדיקה. כאן הגיע מומחי עצים מטעם פקיד היערות, ואת העץ האחרון הוא לא אישר לכרות, זה שסימנתי אותו במספר 4. זה ברוש שאפשר כנראה להציל, צריך לשים גומה כאן, כל השטח הזה שייך לעיריית נשר, לשים גומה, משהו החומר. את זה הוא אישר לכרות, וכאן בפנים, ועוד כאן. את היתר לא. אין כאן, כל השטח הזה זה לא שטח פרטי. אז לפחות הצלנו את העץ אורן והצלנו ברוש אחד בהתנגדות שלנו. העץ הזה אפשר להציל אותו, הלוואה שלו למעלה ירוקה. זה ההוראות שהעירייה קיבלה. זה עצים שניטעו לפני המון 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 שנים, בערך בעת הקמת השכונה, תראו כמה שהם גדולים.